שמירה על חום הבריכה. לקראת סוף הקיץ הימים מתקצרים והלילות מתארכים. העירייה הטרמית שומרת על החום, מחממת את הבריכה ביום ושומרת מהתנדפות החום בלילה. הצד התחתון של העירייה מכיל בויות עגולות חלולות והחלק העליון חלק. בנוסף הוא שומר מנשירת עלים בלכלוך לתוך הבריכה. קיפול העירייה פשוט לחלוטין. מגלגלים אותו, אני מגלגל אותו, קצת עצלן, אני לא מוציא אותו החוצה. ואם יש לכלוך, כשאני מרים אותו למעלה, כל המים שזורמים מתוכו מעיפים את כל הלכלוך החוצה. אני שם אותו על דופן הבריכה, והנה המים צלולים, אין אפילו עלה בודד אחד. המים הם מרצדים פשוט תענוג לעיניים. בנוסף, מכן הכלור הגבוה מרים את העירייה, לכן לקחתי מכל, פלסטיק פשוט, חוררתי אותו, הוא צף נמוך מתחת לעירייה ומחליר את המים במידה הנכונה. בנוסף, דופן הבריכה כחול הכהה סופג עוד חום משמש הצהריים הנוטה. נו, טוב, אפשר גם ליהנות מהבריכה. מה אני מפליג? ובסוף היום מכל הכלור מול פתח הזרימה, והכיסוי הוא פשוט ומהיר וישמור על החום שצברה הבריכה במשך היום ליום הבא. סוף היום מבט לעבר השמש השוקעת והדגל שמתנופף ברוח. תודה לכולם על הצפייה, להירשם לערוץ שלי, לחצו על גלגל ההצלה בצד ימין, למדריך על שמירת החיים לכל הימים, ים תיכון, הכנרת, ים סוף ואילת, לחצו על הקישור למטה.